הימים היפים נשארו מאחור עם תקוות חלומות ושברי אכזבות וריחות מוכרים של חצר ופרחים ושגרה נעימה של ימים שעוברים חיכיתי לרגע הזה שיגיע זרק לי עכשיו מישהו חבר'ה, איך הולך? קשה, קשה חבר'ה, קשה, שק בלחם, יאללה, קדימה יאללה, חבר'ה, יאללה, בוא נעשה ביה, ביה, ביה חבר'ה, איך נימא עלינו כאן, קשה? יאללה, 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 בטירו זה היה, זה נגמר אבל יש הרגשה עוד אחד, עוד אחד, דוד התחלה חדשה זה היה, זה נגמר אבל יש הרגשה שהסוף הוא תמיד התחלה חדשה והשמש תזרח לה ואני עם חיוך אסתובב בין כולם אחפש לעצמי איזו דרך ללכת אמצע ואלך לי בהלאה והלאה בכל זמן ומקום ומחר שאכיר עוד ועוד אנשים אעשה לי איתם זיכרונות חדשים זה היה, זה נגמר אבל יש הרגשה שהסוף הוא תמיד שלום לכל תלמידי י"ב היקרים אני מאחלת לכם מיליון הצלחה בצבא, בי"ג י"ד, בחיים, בעבודה, בכל מה שתרצו, תצליחו, בעיקר שתהיו הכי ישרים ואמיתיים עם עצמכם, ותאמינו בעצמכם, אם תאמינו בעצמכם, תאמינו לי, הכל ילך סבבה. והדלת פה פתוחה, תמיד תבואו, תבקרו, תעשו לנו טוב בעיניים. ביי, להתראות. אני רוצה לברך תלמידי הכיתה. ואת כל תלמידי שכבה י"ב תיקחו איתכם את הכלים שקיבלתם פה 4 שנים ותבנו איתם עתיד טוב, תהיו מאושרים, תלכו לצבא בשלום, תחזרו בשלום. אני רוצה לספר לכם שמאוד התאמצתי והשתדלתי לתת לכם כלים שאני מקווה מאוד שהכלים האלה ישמשו אתכם לאורך כל חייכם שתדעו לעשות את הבחירות, שחייכם יהיו מוצלחים ושיהיו משמעותיים ותראו רק טוב ואושר. אני עוד מקווה לראות אתכם ולקבל הזמנות לחתונות, לילדים, ואני רק אשמח לפגוש אתכם בכל עת, בשאלה, בקשה, עזרה, ואני מקווה שהייתי לכם לעזר בתקופה המשמעותית הזו, שלפחות מבחינתי אני הרגשתי כיף איתכם. מאחל לכולם בהצלחה, מקווה לראות את כולם מצליחים, ותבואו לבקר, אוהב אתכם. חשוב ביותר הוא, שאני מקווה שאתם מקבלים מספיק כלים, לצאת איתם, צדה לדרך, אחרי שאתם מסיימים פה את בית ספר התיכון, לפני הגיוס, לחיים שלכם באזרחות. זהו, שאל לי רק מה שבטוח, אני מאוד התגעגע, כל המחזור המקסים הזה. אתם שכבה אחלה, מאוד אוהבים אתכם, בהצלחה למי שהולך בצבא, לכל מקום שתלכו, קרבי, לא קרבי, העיקר שיהיה לכם טוב, אל תוותרו לעצמכם. אוהב אתכם סתם. שכבת י"ב המדהימים, אני מאחלת לכם המון הצלחה בהמשך הדרך. מקווה שלא תשכחו אותי, אני פה תמיד בשבילכם, כל דבר שאתם צריכים. תודה על שנה מדהימה, על מי שהייתם בשבילי. לא אשכח אתכם אף פעם, אוהבת אתכם המון! לכיתות י"ב בהצלחה, שיהיה לכם בהצלחה לקראת סיום שנת לימודים, בהצלחה בצבא, ותחזרו לי, תבואו לבקר, נגיע לכם מיליון. ילדים מתוקים שלי, הרבה הרבה בהצלחה. צאו לדרככם החדשה, תהיו ילדים טובים, בוגרים, אחראים, ותמיד תמיד תזכרו שיש מי שאוהב אתכם ונמצא פה בשבילכם. ילדים אהובים שלי, שיהיה לכם בהצלחה,
אני אתגעגע אליכם, למרות שהזמנתם אותי כל הזמן. אוהבת אתכם. ביי. Song for the broken hearted. צהריים טובים, מה שלומכם? תראו, לפני הרבה שנים, 50 שנה לפני קום המדינה, כשהרצל חזה את המדינה, אני לא בטוח גם בחלומות הכי רחוקים שלו, שהוא חלם, שהולך להיות מדינה כזאת מסגשגת, עם כלכלה, עם צבא מהחזקים בעולם, אבל בעיקר, וזה אני דווקא חושב שהוא כן חזה, עם נוער מדהים, שזה אתם. אתם ממש הדור הבא של עם ישראל. אנחנו בפרשת שלח. וכמו שכולם מכירים, שלח לך, משה רבנו שלח 12 מרגלים לתור את הארץ. 10 מתוכם חזרו עם סיפורים. קשה לי, כואב לי, אי אפשר לכבוש את הארץ. אי אפשר, הארץ הזאת לא טובה, אבל היו שם 2 תותחים. יהושע בן נון וכלב בן יפונה, שאמרו, הארץ הזאת נהדרת. היום קל לומר על המדינה שלנו, קל לקטר עליה, אנחנו ישראלים, אנחנו טובים בזה. קשה לי, כואב לי, המיסים גבוהים וכן הלאה. אתם תראו, אתם שנייה לפני השירות הצבאי, שהמדינה הזאת נותנת לאנשים שלה הרבה יותר מאשר הם נותנים לה. וזה לא מהשפה לחוץ, אתם ממש תראו את זה. חבר'ה, אתם פורצי דרך. יש פה לראשונה בבית ספר 5 תלמידים ותלמידות, תלמידים יותר נכון, שהולכים למסגרות המשך, למכינות קדם צבאיות, שזה מדהים. בעזרת השם גם שנה הבאה יהיו תלמידות, אבל גם אתם מדהימות. אני רוצה להכין לכם בהצלחה ענקית לכולם. מי שהולך לצבא, לשירות לאומי, למכינות, לא משנה לאן, אנחנו מאמינים בכם, אנחנו אוהבים אתכם. בהצלחה גדולה גדולה, וזה המקום גם לומר תודה ענקית לצוות החינוכי, שעומד בראשות רויטל ואילנית, ותודה רבה רבה לכולם, יש לכם צוות מדהים, וכמובן למדריכים שלכם המדהימים, נעמי, בניה ודוד. תודה ובהצלחה. Hey!